צהריים טובים, חברים היקרים, כאן דליה רזי, מאחדות וגאולה. היום אני עם דרור שמואל, ואנחנו נשוחח כשעתיים מהשעה אחת עד שעה שלוש באופן רצוף, ונשוחח על הנושאים הבאים. האנטישמיות שמתחילה לחלחל ברחבי העולם, הנפילה הכלכלית הצפויה בעולם, המלחמה בסוריה ואיך היא קשורה לגאולה, וכמובן כוכב ניבירו שמושך תשומת לב כל כך חזקה בארץ ובעולם. כן כוכב, לא כוכב, מה לנו ולזה, אם אנחנו צריכים לדאוג או לא לדאוג, הכל יהיה כאן, ואתם מוזמנים להתקשר אלינו במהלך השידור לטלפון 03-50-34-902 ולהציג שאלות. אבל לפני הכל אני רוצה להציג את דרור שמואל מאחדות וגאולה. צהריים טובים דרור. שלום דליה. מה שלומך? ברוך השם. אתה רוצה קצת להציג את עצמך כמה דקות? בסדר, אני התושב חוזר. נולדתי כאן בארץ בחיפה וגדלתי בארצות הברית בניו יורק רוב החיים שלי, ואני חזרתי לגור בארץ. מתי חזרת? לפני 11 שנים. וואו, כן. אז אתה כבר צבר. אני הייתי תמיד צבר, אבל איפה נולדת? כלומר, השתלבתי עם איפה החיים נולדת? של ארצות הברית. סליחה, אני חיפאי. נולדת בחיפה? כן. ועזבת לארצות הברית וחזרת? המשפחה שלי ירדה מארץ, שהייתי ילד בן 7. כן. ואני חזרתי מרצוני לבד. ואיך היה שם? מאוד מעניין. אני לא הייתי אומר שסבלתי, אני די נהניתי מהחיים שלי בארצות הברית, אבל הגעתי לנקודה בחיים שאמרתי, מפה אני כבר לא יכול להמשיך. אני אמרתי, אני אגביל את עצמי, אני לא אתקדם פה. היה לי התנגדות להמשיך לחיות שם. אתה ממש הרגשת שאתה מחובר לארץ. בטח. יש לי שאלה, זה קורה יותר לילדים שם מאשר להורים שלהם, נכון? כן. איך אתה מסביר את זה? זה לא שהם מרגישים כל כך זרים. אני גדלתי בקהילה של יהודים וישראלים בניו יורק, בברוקלין, ולא היה קשה בכלל, אבל תמיד, וגם הייתי תלמיד ישיבה לתקופה. ישיבה מודרנית, אורתודוקסית. אבל אתה לא דתי היום. לא, אני לא דתי היום. אני מסורתי, אבל יש לי רקע בדת. יש לך המון ידע. עם חינוך דתי גם, כן. זה מקסים. כן. זה מקסים לראות חילונים עם חינוך דתי, כי גם אחיינים שלי שחיים בניו ג'רזי, הם לומדים בבית ספר של חב"ד. כן. וזה ממש כיף לראות אותם, הם משננים את כל התורה בעל פה, והם בעצם חילונים, אבל נטילת ידיים וכל זה וכל הברכות. כן. זה ממש יפה השילוב הזה, נכון? נכון, נכון. וזה עונה לשאלה שלך, למה הצעירים דווקא מרגישים רצון ותשוקה להתחבר יותר לארץ, כי הם תמיד לומדים על היהדות ועל ישראל. ואני נולדתי פה, והמשפחה שלי הרחבה, הם נמצאים בארץ, אז תמיד באתי לבקר, ואני הרגשתי יותר שייך ויותר במקום שאני הייתי בארץ, ואני יכול להסביר את זה לעומק, אבל זה, הרבה אנשים יכולים. איפה החינוך לילדים טוב יותר, בארץ או בחול? בחול, בחול, בהחלט בחול. מה יגיד על זה הרב ניר בן ארצי? אני חושב שהרבה ישראלים יודעים את זה גם כן, הם מבינים ש החינוך היהודי הדתי בחוץ לארץ ברור הרבה יותר בונה את הצעירים, את הילדים להיות כי הם לומדים מגיל אפס בבתי ספר של חב"ד, באים בבוקר לכיתה, מתפללים שחרית. כן, אבל הם מעריכים את היהדות יותר. הם כן, זה מדהים. ובגלל שהם יכולים לשוות בין לבין, אז הם יכולים להעריך יותר את היהדות. אני הערכתי את היהדות שהייתי בגולה הרבה יותר. כן. וזה דבר ידוע, בישראל לוקחים הרבה דברים כמובן מעליהם, ובגלל שדוברים את השפה, יש את החגים, פחות או יותר רקע יהודי, אבל עומק חסר. העומק יש בחוץ לארץ. למה זה ככה? למה זה קורה לנו בארץ הקודש? כן. שאנחנו מתרחקים ושם יותר קרובים לכל ה
לפחות הילדים, אני מדברת לא על ההורים שלהם, שהם כן. בכלל לא מחוברים לשום דבר, כן. הם בקריסמס ובזה, אבל כן, הילדים... הילדים חשופים לתרבויות של הגויים, והם לא מרגישים שום קשר ושום שייכות, מי שמרגיש את עצמו יהודי. נגיד זה הישראלים דור ראשון או דור, שני דורות שם, שאפילו הם יותר מסוגלים להיות, איך אומרים, יש להם געגועים, הם מרגישים געגועים לארץ וליהדות ולתרבות של היהודים, כי זה קצת מעיק ההשפעה של העולם הנוכרי הגויים. כן. על הילדים, הם לא מרגישים שייכות. אני לא הרגשתי שייכות. הילדים לא שייכות. וההורים, זה קצת מוזר. ההורים, זה לא שהם, סליחה, זה לא שהם חייבים להרגיש שייכים. הם הולכים לבית כנסת בשבת, אבל לאכול ולשחק עם החיים, כאילו זה הופך להיות ישיבה כזאת. יש סוג של ישראלים שמגיעים לשם, וזה מעבר אותם מיד, זה רק בגלל שהם יכולים להתפרנס יותר בקלות, וחיים קצת יותר נוחים, וזה מביא אותם למצב שהם מתעלמים מכל ה... החברה והתרבות וההשפעות של הגויים, הם יש להם ככה בליינדרס, מצרים כאלו. כן. הם לא רואים כלום חוץ מהפרנסה והחיים הנוחים, והם בסופו של דבר מבינים שהילדים שלהם רגישים יותר. ברגע שיש להם חינוך דתי או חינוך יהודי, הם ישר מבינים שזה לא זה כל כך. אז הילדים קצת יותר רגישים, הייתי אומר, בגלל שהם מהגיל הצעיר הרך מרגישים את השוני, את ההבדל. אני רוצה להקריא לך משהו שהרב ניר בן ארצי לאחרונה, אתה מחובר אליו מאוד כמובן, וגם אני, לאחרונה מדבר הרבה מאוד בצורה מסיבית, כל שיעור ושיעור, על נושא האנטישמיות שתפרוץ בארצות הברית. כן. אבל בוא נשמע קודם שיר, אוקיי. נירגע, כן. ונחזור לזה. בסדר. את מחול הנאורים,
אביבי אלוס אימנו בשמחה ברון אין חג גדול הוא לנו הבצלת השרון שירה וזמרה מה יפה אהבתנו תנסה אלה עבים מריח אביב נשגרנו נתעלס באהבים אהבת חיי הן את אהבת עולמים רגדימי רגדי תמה את מחול הנאורים אביבי יעלוז עמנו בשמחה הברון אין חג גדול הוא לנו חבצלת השרון חבצלת השרון חבצלת השרון אז אנחנו שוב איתכם למי שיצטרף עכשיו אנחנו בנושא אנטישמיות שמתפרצת בעולם ואני רוצה להקריא קטע קצר מאוד של הרב ניר בן ארצי שאומר לאחרונה דברים מאוד מאוד קשים ואנחנו באמת מודאגים וזה מה שהוא אומר אני מצטטת מאחד המסרים שלו לפני כמה שבועות אם היהודים באירופה לא יברחו סכנת נפשות הפליטים המוסלמים ודאש יאכלו אותם ייקחו בתים ומכוניות יד אדוני בדבר כדי שיגיעו לגור בארץ ישראל. כמו שהיהודים עקשנים, בורא עולם עקשן יותר וזה לטובתם. ולא רק זה, הוא אמר לפני שבוע משהו מאוד חמור שהולכת להיות אנטישמיות הכי מפחידה שהייתה אי פעם בארצות הברית. מביאים מוסלמים, מיליונים שמיליונים מוסלמים מאפריקה. מסתננים מאפריקה לאירופה, אירופה תתמלא הכל מוסלמים ומסתננים וכל אפריקה תתרוקד דעבו לאירופה כולם ובטורקיה, טורקיה ארדואן משחרר את השערים לכיוון אירופה יכנסו שם עוד מאות מיליונים דרך טורקיה שבאים מסוריה, מירדן, מעיראק, ממצרים, מלבנון, מכל המקומות באים בעולם רוצה לגרש את היהודים מאירופה כולם מביא להם את המוסלמים, מביא להם את המסתננים, מביא להם דעש מביא להם צרות, מביא להם הכל, אומר עכשיו, מי נצליח, אתם או אני? ואם לא מבינים, מביא להם עוד גל של עוד 100 מיליון בני אדם שם, מוסלמים. ואם לא מבינים, עוד 100 מיליון מביא להם. בסוף מה יצא לכל היהודים באירופה? יברחו משם ברגל, בלי שקל בכיס. נשארי יהודים בצרפת, אתה יכול לבחור את הבית? יגיד לך, לא פחד רוצה לקנות. לא, אני מה חיכית עד עכשיו? בשבע שנים בוא נמזיר אותם. בשנת 48 מזיר אותם. אז מה, עלו יהודים את ישראל ליישב את הארץ משנת 48 מיליונים יהודים תבואו לעזור לחיים שלכם מתי אתם תבואו? כשיגרשו אתכם תבואו פה מסכנים כאלה תבואו עכשיו גיבורים אז יבואו מה יהיה בארצות הברית? כל היהודים יברחו בארצות הברית יבואו לישראל יש שם אנטישמיות משהו הכי מפחיד בעולם שהיה פעם באמצע הרחובות יצחו אנשים באמצע הרחובות גניבו אנשים באמצע החבוד יצאו את האנשים מהבתים שלהם. יצטרכו לבוא לישראל מיליונים מארצות הברית ישראל. ככה זה הולך לקרות. אז בונה עולם בשלבים שלבים מבית הידים לאז אם יישב את המדינה. למה בונים? בונים בלוק נעלם, קונים אותו. בונים בלוק, עוד לא אין בלוק בכלל. יש את היתר בנייה, עשו מקלט למטה יסודות, מתחילים לעלות קצת קומה ראשונה, בניין, אופ, קנו אותו. מאיפה בוא קונים? זה לא אחד. זה אלפי בניינים בארץ, ממיתול עד אילת. ובאלת קונים, ובאר שבע קונים, בערת קונים, בחיפה, בכל מקום קונים, בירושלים. זה לא יד השם בדבר. זה בורא עולם עושה את כל זה. למה עושה את זה הקדוש ברוך הוא? כי באים לישראל מיליוני בני אדם באים לארץ, ומי קונה את כל הרוב הבתים? יהודים מחוץ לארץ קונים אותם. לא מישראל כולם. יהודים מחוץ לארץ קונים את הבתים.
בהם ישראל לקנות בתים בארץ הקודש. כי הם תוך שם תוכנית להגיע בית ישראל, מתי שגרשו אותם מהבתים, יהיה להם בית בישראל. חכים עד הרגע האחרון, בודקים את הקדוש ברוך הוא, בודקים אותו עד לרגע האחרון. אם הוא עושה להם מסוינות כאלה, אם הוא בודק אותם, בודקים, אולי התחרט, אולי יגיד להם שווה בארצות הברית ובאירופה, חושבים ככה, חיים באשליות. מה, סתם הוא מביא אוניות מאפריקה לכיוון אירופה? סתם פותח שערים של הדואן עכשיו? לא סתם כלום. ומה רוצה לדואן מישראל? חיית ידע שרוצה שהשבק במוסד ישמיעו עליו. זה כל הסיפור שלו, מה צריך לישראל? מרמרה, מרמרה, כמה שנים כבר בקרב בקרב. בסוף מה קורה עכשיו? הדעש שולט בו בטורקיה, ורוצה שהמוסד והשבק יעזור להציל אותו. זה מה שהוא רוצה. כלכלה עם ישראל, הכל מסתבך לו. אתה שתמש להם המוח היהודי. כמו שפטנטים, המוח היהודי מצא פטנטים. אז אבא שבשמיים, במצרים, גם כן יש בלגן מצרים, כל האזורים האלה מפרק אותם בורי עולם. מלחמת כיפור, מי שזוכר מה זה מלחמת כיפור. אז מה אתה אומר? קשה, קשה לשמוע את הדברים האלה. אם היית עכשיו חי בניו יורק, בארצות הברית, מה היית מרגיש אם היית שומע את זה? אני רק אומר שבורא עולם נתן לי את הזכות להתפקח הרבה זמן לפני שאלו שתקועים שם עכשיו. או אם אני קורא להם תקועים, הם לא רואים את עצמם כתקועים. אבל אני אומר תודה לאל שאני לא שם. אני מאוד שמח שאני לא שם. זה נשמע קצת מוגזם, אבל אני מאמין ב-100% שאני החלטתי את ההחלטה הנכונה לעזוב בזמן לפני שכל התופעות הרעות האלו התחילו לצוץ באירופה וגם בארצות הברית, והרגשתי את זה כי היו לי חוויות שחייתי לא רק בקהילות של יהודים, גם רקע של חיים בין הגויים של ארצות הברית, ואני גם חוויתי מקרים של אנטישמיות, במיוחד שהתגייסתי לצבא האמריקאית. באמת? הרגשת את זה בצבא? לא, זה לא רק הרגשתי, תקפו אותי גם. באמת? בטח, זה היה בגלל שאתה יהודי או בגלל שאתה... לא, זה היה משהו מהסרטים, זה היה בטירונות שעשיתי באוקלהומה, פורט סיל, ו... היו מקרים שפשוט התפרצו וקראו לי שמות, יהודי ככה, יהודי ככה, והיטלר, אני לא רוצה להיזכר בדברים האלו, אבל היו כמה מקים שזה היה באמצע ארוחת צהריים, שסיימנו עם ארוחת צהריים, זה בסיס כזה שיוצאים מהקפטריה, יש כזה פלאזה מרובעת כזאת, שכולם עושים את ה... מסדר אחרי ארוחת צהריים, ארוחת בוקר, חייבים להגיע למסדר. אז יש גם שירותים וכל מיני... אוקיי, אז בשירותים יש אחד תקף אותי. בריון כזה, קצת מטורלל. אז הוא ישר ישים אותי, אתה יהודי ככה, יהודי ככה, דרקת את ישו, והיטלר היה צריך לשרוף את כולכם, וכל מיני... ברצינות. מפחיד. אז אני לא התייחסתי אליו. והוא הצבן אותו, זה הציט אותו יותר. אז יצאתי והלכתי לכיוון של המסדר, שהיינו צריכים להתאסף למסדר, והוא בא ותקף אותי, הוא בא בריצה לתקוף אותי, ושני מקים ג'בארים גם גדולים כאלו תפסו אותו, ודחפו אותו, את הראש שלו לקיר. ואני מסתכל עליו ואני מתפקח מצחוק. אבל זה מקרה אחד. והיה עוד אחד שגם הלכתי מכות עם אנשים בגלל שהם ידעו שאני יהודי. זה לא מה שאנשים... זאת אומרת שזה לא מתחיל עכשיו בגלל עלייתו של טראמפ. אני אגיד לך למה. יש כאן משהו מאוד מעניין שהרב ניר בן ארצי כתב וגם אמר אתמול, שאני אקריא. ארצות הברית, אם לא היה סוד גדול מאוד מאוד בין הילרי קלינטון וברק אובמה, אובמה לא היה מוריד מכבודו ולא היה יוצא, לא הוא ולא אשתו, לשכנע את האמריקאים לבחור בהילרי. זה ברור לעין, הם רוצים להסתיר סודות מהעבר, מהזמן שעבדו יחד בשיתוף פעולה בבית הלבן. ה-FBI גילה וימשיך לגלות, יש עוד הרבה דברים לגלות. עכשיו, אני שואלת, ואתמול הרב ציין בכנס בראש העין, שהיהודים התהפכו על
על, סליחה, האמריקאים התהפכו על היהודים, והאשימו אותם שבגללם טראמפ עלה לשלטון. כן, אבל היהודים בכלל לא פרגנו לטראמפ, אז איך זה מסתדר? זה הייתי אומר, הזרם של המפלגת הדמוקרטית והליברלים של ארצות הברית, השמאל, מפלגות השמאל, שמתמרמרים עכשיו על היהודים, והם ישימו אותם בזה שטראמפ עלה, סליחה, כי בדרך כלל אין... למה? כי טראמפ יחשוף דברים? אין היגיון בזה, אין היגיון בזה, כי הם כל כך, כל כך ממורמרים שהילרי הפסידה, והילרי גם בנתה. אבל גם יהודים תמכו בהילרי. כן, היא בנתה. אנחנו יודעים שתמכו בה, ביליארדים שהיו, אז מה, אז... הם בנו על התמיכה של היהודים, והם חשבו שבגלל התמיכה של היהודים, אין מצב שהילרי תפסיד. הם בנו כל כך הרבה ביטחון ביהודים, כי היהודים בארצות הברית הם מאוד משפיעים, יש להם כוח להשפיע. ואני הייתי אומר, המפלגת הדמוקרטים בנו הרבה הביטחון בתמיכה של היהודים, והם חשבו שבגלל שהיהודים תומכים בהילרי, אין מצב שהיא תפסיד. אז אם היהודים תמכו בהילרי... זה אכזבה. אז רק היהודים אשמים בזה? לא, אבל כמובן זה הכי קל להתלבש על היהודים. כן, למה זה תמיד כך? כי זה כאן תופעה היסטורית שחוזרת על עצמה, ואפילו האמריקאים שהיית חושבת יותר סובלנים ויותר אמפתיה, יש להם אמפתיה בשביל היהודים של ארצות הברית. הייתי אומר שמגיעים לאיזשהו נקודה בהיסטוריה שכל זה מתחיל לחמיץ, והמצב מתהפך והם מתהפכים נגד. במיוחד אם הם הולכים לכיוון שהיא כל כך סותרת את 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 הדברים הבסיסיים שביהדות, הדברים העקרונים שביהדות. היהודים של ארצות הברית התכופפו אחורה, ממש they bent their back completely. הם התכופפו וויתרו על כל כך הרבה. למה? בשביל למצוא חן? בשביל למצוא חן ביניהם, בשביל לרצות אותם, בשביל להשתייך אליהם. אבל יש גבול אפילו לכמה שהיהודים יכולים לסבול, אפילו שהם כל כך ותרנים וכל כך ליברלים. והגענו לנקודה הזאת, שהרקנות של החברה האמריקאית מעיקה על כולם. ואני הייתי אומר, היהודים של השמאל, אולי לא אכפת להם, הם לא מתייחסים לזה, אבל זה מתחיל להשפיע לרע. זה אומר שהיהודים מאבדים את האמפתיה, מאבדים את הנאמנות של הגויים. הם לא נאמנים אליהם, לא חשוב שמאל, ימין, מרכז. המצב שלהם מתחיל להיות לא ברור. העתיד של ארצות הברית לא יציב. כרגע המצב לא יציב, לא, בכלל לא. כלכלי וחברותי הם משובשים, הם מחולקים, הם מפולגים. ארצות הברית ממש מחולקת, מפולגת, וזה חריף. זה מאוד כבד, הם מסוגלים להתבטא באופן אלים, ורואים את זה, כל מיני מאומות מדי פעם, על בסיס הגזע או המעמד. זה גם מה שנקרא class warfare and racial warfare. זה מלחמה גזע וגזעני ושל מעמד כלכלי גם. כן. וכל הפילוגים האלו, all these divisions, כל הבעיות שיש להם, זה מתבטא בחוסר סבלנות ליהודים. כי היהודים, ירצו או לא ירצו, תמיד בולטים בחברה. הם מחזיקים שם במשרות בחירות, בנקים, ומה לא?
כן. איך הם הסתדרו בלי היהודים? הרב אומר שכל היהודים יעלו לארץ ותהיה רכבת אווירית, כן. וזה יקרה ממש בהתחלה, איך שטראמפ יעלה כן. לתפקיד, ייכנס נכון. לתפקיד. נכון, ודרך אגב יש גיבוי לדברי הרב מהתקשורת האלטרנטיבית וגם... באמת? איפה? הרבה, יש כתבות שהרבה אומרים... מה, באמריקה? לא, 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 לא ישירות בגלל מה שהוא אמר, בנוגע למסר שהוא מעביר. כן, כן. שזה יקרה בקדנציה של טראמפ, בהתחלה, או ממש לקראת הכניסה שלו לשלטון. יש כל מיני תיאוריות וטענות. שהכלכלה והבנקים וכל הבלגן שזה הסיר לחץ אחד גדול שמוכן להתפוצץ, התפוצץ ברגע שהוא ייכנס לנשיאות, לשלטון. זה יהיה ממש גוג ומגוג. זה יהיה ממש... בלגן, אבל רואים את זה באירופה, מה שקרה אתמול באיטליה. תזכיר לנו. ומה שקרה באנגליה, ברקסיט. האיטלקים בחרו לא לשנות את החוקה האיטלקית לטובת ראש הממשלה רנצי, ורנצי הודיע לפני הרפרנדום הזה, ההצבעה הזאת, שהוא מתכוון להתפטר אם הוא לא יצליח, אם יצביעו נגדו. אז הוא מתפטר בקרוב. וזה היה רפרנדום של האיטלקים, שכביכול אמר... אנחנו, אין לנו יותר אמונה ב-establishment, איך אומרים את זה? The establishment. יציבות. No, no, not... No. Not, not, establishment. Establishment. It's a... זה ה... לא משנה. Okay, הממשלה... שכחתי כרגע. הממשלה המיוסדת. אוקיי. ההרגל שהם רגילים אליה. כן. הבנקים וההרגל של הממשלה שלהם, הם רוצים שינוי. זה היה הצבעה מהפכני, כן? והמפלגה שתצליח ותעלה, זה מפלגה שהיא אנטי האיחוד האירופאית, והיא אנטי השלטון של הבנקים. anti-establishment, נגד הממסד. נגד הממסד, בדיוק. ומה קורה עם סיטי בנק, שגם היה סיפור אתמול בטלוויזיה האלטרנטיבית? הם מנסים למנוע מאנשים... לקחת קאש? למשוך את הכספים שלהם. מה זה הסיפור הזה? אבל הם גם לא רוצים לקבל קאש. הם רוצים שאנשים יתרגלו לשימוש בכסף דיגיטלי, באשראי, והכל יעבור להיות דיגיטלי. ויש... אתה היית סומך על זה? לא, זה טוב שאת חשה משהו מסריח כאן, שיש לך חשש טוב. זה ממש נורא. וזה קורה נורא. עוד מעט ישימו לנו צ'יפ ואנחנו... לא להגזים עם ה... בסדר, אני מבין את ה... תראה, אני בתוך העניין הזה של לעקוב אחרי קונספירציות וכל התיאוריות האלו, לבחון, לבדוק לעומק, לראות אם יש אמת בדברים. אני הייתי אומר שאני גם אופי שהוא מאוד רוצה להאמין ותמים, אבל אני למדתי מרוב הרבה האכזבות בחיים לא להיות כל כך מהר למהר להאמין בשום דבר עד שאני בודק לעומק מכל מיני מקורות. וגם אז זה לא סגור כל כך. לא, אבל מחשים שיש כאן איזה סיפור שמתפתח שהוא לא קשר. אנחנו חייבים להתעמק בנושא הכלכלי של המשבר שעומד להיות, אבל לפני זה בוא נסגור את הפינה של האנטישמיות. יש לך משהו במקורות, כיוון שאתה מומחה לכל הנביאים והפסוקים, וזה מוזכר איפשהו שיהודי ארצות הברית ויהודי אירופה, ושהם יחזרו לארץ? בהחלט. אני אוכל... להשתמש בכמה פסוקים שמופיעים כאן בספר דניאל. כן. וזה פרק י"ב, פסוק א', שמדבר כאן על הבלגן שצפוי להגיע, שיגרום ליהודים להתכנס לארץ ולעזוב את הגלות. כתוב כאן דניאל פרק י"ב פסוק א', ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת צרה אשר לא נהייתה מהיות גוי עד העת ההיא, ובעת ההיא ימלט עמך כל הנמצא כתוב בספר. מה הכוונה פה ימלט עמך?
מי שזכאי, מי שצריך להגיע לארץ, יצליח להגיע לארץ. מי שינצל מהצרות האלו, העת שרה הגדולה, שלא הייתה, לא הייתה מהיות גוי, אף פעם לא היה תופעה כזאת. ואם אנחנו מתארים את המצב שכבר התבשל כבר הרבה, המון שנים, רואים שזה מתבשל לכיוון של התופעה שלא הייתה אי פעם בעולם. באמת? כן. זה אומר ש... כן. אני רוצה להגיד לך משהו. יש לי המון חברים שאני אוהבת. כן. בניו יורק, ומשפחה, והכל. כן. כשאני אומרת להם את הדברים האלה, כן. הם עסוקים עכשיו בקריסמס, קונים מתנות. כן. כיף להם, וטוב להם. נכון. אני אומרת את האמת, הם מאושרים שם. נכון. הם באים לכאן, הכל טוב ויפה, שמחים מאוד לחזור. כן. הם בכלל לא מחוברים לדברים האלה, לא לגאולה. ולא לכל מה שאנחנו קוראים, אנחנו חיים את זה. נכון. כשאני מסבירה להם את הדברים האלה, הם אומרים לי, דליה, ירדת מהפסים. את לא שפויה. ואני אומרת להם, חבר'ה, אתם ישנים בעמידה. כן. תסתכלו מסביב, העולם נחרב. טראמפ עלה לשלטון. איפה הייתם מאמינים שטראמפ יעלה לשלטון? זה לא נראה לכם משהו אלוקי? כן. הם לא מחוברים. לא. וזה מה אנחנו יכולים להגיד להם? משפט מסכם כזה. כן. כי המון מקשיבים לתוכנית הזאת. אז אני אוכל. לנו קרוב למיליון איש יש לנו מאזינים. כן. בארץ ובחול. כן. מה להגיד להם? מצד אחד הם חיים, הם מאושרים, מגדלים ילדים, יש להם נכסים, יש להם כסף, יש להם משפחות, יש להם נינים כבר שם. נכון. יש כאלה שנולדו שם. איך אתה קם בבוקר ואומר להם, הכל הולך להישרף, אתם תצטרכו לחזור. זה כל כך קשה. יש בוודאי שזה קשה. לא, אבל אני אומר, זה לא קשה בכלל. מי שיודע את ההיסטוריה של העם היהודי לא חייב להתאמה, איך אומרים? זה לא חייב להיות קשה, זה הוא לא חייב להתאמץ. זה קשה. אבל בגלל שזה ההווה שלהם, זה החיים שלהם עכשיו, הם לא יכולים להסתכל אחורה. תראה, אני אגיד לך, ולראות שזה קרה כבר, זה כבר קרה. תשובה כנה של מישהי שאמרה לי, ישבה מולי, ומאוד מעריכה אותי. כן. היא אמרה לי, דליה, מאוד קשה לחיות כמו שאת אומרת. כאילו לראות את הנולד כשהכל בעובד טוב. נכון. בגלל שאת אומרת, או שמישהו אחר אומר, מאוד קשה לנהל ככה חיים, נכון. ויש להם ארבעה ילדים. נכון. איך? וכך הרגישו גם היהודים של אירופה לפני השואה. ואני מצטער להשתמש בדוגמה כזו קיצונית, אבל זה היה אותו ראש והיה אותו טענות. בטח, אני לא הייתי בחיים בתקופה הזאת, אבל אני יכול לתאר לעצמי שמה עכשיו אמרת, זה בדיוק מה שהם הרגישו אז. זה בשפה האנגלית, בשפה של הפסיכולוגיה, זה נקרא normalcy bias. It's called cognitive dissonance. Yes. Cognitive dissonance and normalcy bias. יש מצב שמתרגלים לנורמות, לשגרה, ולא יכולים לראות יותר, ולא יכולים לראות מעבר לשגרה. וcognitive dissonance זה כוונה שהמוח פשוט לא יכול לקלוט. המוח לא קולט, המחשבות כל כך מפוזרות שזה לא הגיוני. המוח התרגל לסוג של מחשבות שפשוט אנשים נהיים אטומים ועיוורים. ואפילו שהם רואים סכנות... אני לא חושבת שהם שומעים ורואים, משום שאף אחד לא מסביר להם. לא התקשורת הרגילה, כן. אף אחד לא מדבר על גאולה, אף אחד לא מייחס את כל מה שקורה בעולם לגאולה, נכון. או למשיח, אבל... או לחורבן. חושבים מלחמה בסוריה. חושבים, רעידות אדמה, הם לא מבינים, הם לא יודעים. הם לא חייבים להיות כל כך אבסטרקטיביים, לא חייבים להיות מופשטים בדעות שלהם כדי להבין שיש סכנה. היהודים לא טיפשים בארצות הברית. זה לא שייך ל... יש להם, אני הייתי אומר, יש להם אצבע לדופק של החברה האמריקאית. אתה באמת חושב שיש להם?
אני חושב שיש להם, הם רק דוחקים את זה. הם יודעים שמשהו ישתנה בחברה. הם מרגישים שמשהו... הם יודעים, הם יודעים. הם פשוט מתעלמים מזה, הם דוחקים את זה, הם חושבים שזה לא כזה גרוע. ודרך אגב, שוב פעם, זה יהודים של אירופה, יהודים של גרמניה. אירופה זה כבר ברור. אני אומר לך שזה מה ש... לא, לא, לא. בעבר, בעבר. זה היה אותו דבר. התחיקו, התעלמו, שכנעו את עצמם, שאולי זה לא ימשיך ככה, זה יכול להשתנות. כמו מה שהרב עכשיו... רב ניר בן ארצי. הרב ניר בן ארצי עכשיו שמענו את הקטע, שזה עלוב, אבל זה דרך ה... זה הטבע של האדם, זה הדרך של האנשים להתמודד עם מצבים ש... המכבידים עליהם, כאילו זה קשה להם. אני אומר לך, אז הוא, לא... אז הוא אמר, הם יודעים שמשהו מתחיל להתבשל. ויש סיבות לדאוג, והם קונים בתים נדלן פה בארץ, אבל הם מחכים עד הרגע האחרון. הם לא רוצים לבוא. לא, הם מחכים עד שיסלקו אותם, עד שיגרשו אותם, עד שזה יהיה קיצוני. וזה עלוב, כי זה מה שקרה באירופה לפני השואה, אבל אנחנו יודעים שזה לא היה גירוש. בסוף זה היה השמדה. וזה הדבר הכי עלוב שיכול להיות. שהיהודים הרגישו ולא פעלו על הרגשות שלהם. דחקו. אוקיי, אנחנו... או אם אני אומר, זה נכון, דחקו או הדחיקו, הדחיקו. הדחיקו, זה היה זה... אנחנו כמובן, זה לא מתפקידנו, רק להעביר מידע, ואני אומר לך את האמת במלוא הכנות, אני הייתי בניו יורק לפני, חזרתי באפריל, ובמקרה נחשפתי לדבריו של הרב ניר בן ארצי, ואם לא הייתי נחשפת, אני לא הייתי מקשרת את הגאולה לכל מה שקורה בעולם. חסרה כאן הסברה, חסר כאן המון המון, הם פשוט לא שומעים מספיק, ואני מאוד שמחה שאנחנו עושים את זה ככל יכולתנו. ובואו נסכם במשפט קצר של משהו חיובי ליהודי העולם. מה היית מציע להם? משהו חיובי? אני הייתי אומר שיגידו תודה לאל שזה בכל זאת גאולה ברחמים ולא בדין. למרות שהתופעות כבר מתחילות לדיג את כולם, שיש אנטישמיות שממש מתעצמת ומפחידה, לא רק בזכות המסתננים וכל הזרים והפליטים ששוטפים את כל אירופה עכשיו, זה גורם גם לשנאת זרים מהאירופאים המקומיים. אז מכל הכיוונים יש להם מוסלמים שלא אוהבים אותם, שנכנסים לשם, וזה גורם להרבה מרירות ואנטי, שנאת זרים, מהאירופאים הנוצרים המקומיים, והיהודים באמצע, לא הייתי רוצה להיות במקומם, כסף לא כסף, בית, פרנסה לא חשוב, לא הייתי רוצה להיות שם. אוקיי, אז אנחנו עושים כמיטב יכולתנו באמת להעביר את המסרים של הרב גם דרך אתר אחדות וגאולה .com, כמו שזה נשמע, יש שם מאמרים, יש את השיעורים של הרב שאני מאוד ממליצה להזין, כי הוא בונה את הכל כמו פאזל ומסביר את זה בצורה מאוד מאוד הגיונית למי שלא יודע כלום, כמו אחת כמוני שלפני שנה באמת לא ידעתי כלום, והכל מסתדר. הוא מסביר את זה בצורה מדהימה. לא צריך להיות דתי ולא צריך להיות כלום בשביל להבין את המסרים של הרב ואיך הם מתקשרים לגאולה, ולאט לאט אולי באמת זה יעזור. כי אי אפשר לזרוק פצצה כזאת, יהודים, בואו. זה כבר שנים, אני עוקב אחרי... אני חושבת שהרב עושה את זה בצורה מעולה, ואנחנו נפנה אתכם גם ל... לשידורים של תאיר נרי, לשיעורים של כבוד הרב ניר בן ארצי, ושיהיה לכם בהצלחה, ושתקבלו החלטות נכונות, נכון? כן, הרבה יושבים על הגדר, אני יודע שהקרובים שלי, המשפחה שלי, אני עשיתי את העבודה, שאני קדחתי להם בלי סוף, ולא עזבתי אותם, עם הזהרות וכל מה שניסיתי במשך השנים להסביר להם, להעיר להם, זה חלחל להם במוח, אבל בכל זאת הם מתקשים לקחת את הצעד. זה תהליך. בשבילהם קשה, בשבילי זה לא היה קשה.
בשביל, כן. כי היית צעיר. לא רק שהייתי צעיר, אני הייתי אומר מיציתי בגלל שניסיתי. דרך אגב, אנחנו עלינו מטורקיה בזכות אח שלי שהיה בן 13. רק שתדע. זהו. עליית הנוער, אח שלי, כן. אבא שלי היה בעליית הנוער. כן, והוא שיגע את ההורים שלי לעלות לארץ. זה תמיד בא מהילדים, זה מעניין, לא? נכון, נכון. והיום אני מודה לו באמת. זה לא קל, אני לא חי באשליות. אנשים יודעים, גם בארצות הברית ובאירופה, הם באים לבקר פה בארץ, הם לא תמימים. הם יודעים שהמצב בארץ לא... כזה קל, גם יש קשיים. בשון המעטה. יש קשיים, קשה להתחבר. יש קשיים כלכליים, יש קשיים ביטחוניים, יש קשיים חברתיים. בוא נשים את הקלפים על השולחן. מדינה, המזרח התיכון, די דביקה. אתה יורד לדאונטאון, זה לא, זה יאללה וסבבה, וזה לא כמו בניו יורק. How do you do? Thank you. כן, קשה להם להתחבר למנטליות. אני, למרות שאני נולדתי בארץ... אתה יודע מה? גם לי היה קשה. בסדר, אני השתלבתי, אבל שהגעתי, אני גם דרך אגב באתי לשרת בצהל בהתנדבות, בתור חייל בודד אחרי שסיימתי את התואר הראשון באוניברסיטה. וזה היה הלם תרבות. למרות שדיברתי פחות או יותר את השפה, הייתי בא לבקר כל כמה שנים בארץ, עשיתי את הבר מצווה שלי פה, והיהודי אמריקאי טוב, ילד יהודי טוב. וברגע שנחשפתי לחברה הישראלית בצבא, וואו, וואו, זה היה הלם, הלם תרבות, ואני, תוך שנה, אני לא הכרתי את עצמי, איך אני, כן. יש לי שאלה קצת, אתה יודע מה? מה? סתם שאלה. מתי זה יקרה כל התחזיות האלה, לדעתך? אני בעצמי מרוב אובססיה עם הנושא הזה, עוקב אחרי זה, רק לדעת בעצמי, לחוש כמה זמן זה עוד ייקח. אני רוצה את זה, זה חשוב שנעבור את השלבים האלו. אני חושב שבגלל מה שקורה עכשיו באירופה, הרבה מדינות באירופה רוצים לעזוב את האיחוד האירופאי, לעזוב את המטבע המשותף, היורו. וזה יגרום לפאניקות בבנקים, וזה כבר גורם לפאניקות בבנקים, והבנקים גם ככה מאוד פגיעים, מאוד מוכנים. כן, אני יודעת שלא צריך להתמוטטות. כן, בואו נשמע. זה חלק מהתהליך, זה שלב בתהליך. כי איך, זה לא קשה בכלל. הכל יתחיל מהכסף, אתה אומר. כן, בהחלט, בהחלט. הכל מתחיל בכסף, נגמר בכסף. מתי שיישרף הכסף יהיה טוב לכולם. לא, לא יהיה טוב. לא יהיה טוב, אבל זה חייב את היהודים הגלותיים שגרים בגלות להזדרז. היהודים יודעים שהולך, שיש... תכף נסביר להם על הפיחות שהולך להיות, ומה שהרב אמר, שאם היה לך 300 אלף דולר, יישאר לך אולי 300 שקל. כן. אז אתה תסביר לנו את זה, כי בתחום הכלכלי אתה ספץ, אבל בוא נצא לשיר ונעבור ל... בשמחה. אוקיי. איזה שיר אנחנו נשמע עכשיו? אני חושב שזה זוהר ארגוב. אני אוהב את זוהר ארגוב. מה שרועי יחליט. רועי. לא, זה לחיילי, לחיילי. לחיילי. Zaa
שוב אנחנו איתכם, צהריים טובים למי שיצטרף עכשיו, דליה רזי ודבור שמואל, אחדות וגאולה, ומסמנים לי שיש לנו שיחה. שלום. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים, דליה, את דיברת על הנושא של החברים שלך שם בארצות הברית, והאמת היא שגם לי יש בת, ואני רוצה לשאול שתי שאלות שככה חוזרת ומציינת לגבי הרב. אני רוצה לשאול על איזה משבר כלכלי מדובר, כי אני, לצערי, הבת שלי לא רוצה לחזור לארץ, כי מאוד נוח לה שם מבחינה כלכלית, ואני מתארת לעצמי שגם לחברים שציינת. אז על איזה משבר כלכלי בדיוק אנחנו מדברים? וגם האם הרב מדבר משהו לגבי טראמפ, אם יהיה טוב ליהודים או לא יהיה טוב ליהודים, אם אפשר קצת לענות לי על השאלות האלה שייתן לנו ככה כיוון, כי אתם כל הזמן מדברים על משבר כלכלי. נכון מאוד. אז דרור יענה לך על השאלה הזאת. תודה. אוקיי, אז מה שמך בבקשה? עדינה. עדינה, נעים מאוד. נעים מאוד. זה כבר מתחיל להיות ברור. זה לא רק דרך אמצעים של תקשורת אלטרנטיבית שמתחילים להבין שמשבר כלכלי בטוח יגיע, וזה יהיה מפולת עולמית, זה יהיה תופעה עולמית, ויש כבר סימנים שזה עולמי. בטח שמעתם שבוע שעבר, לפני שבועיים, בהודו הם החליטו להשבית את המטבעות הכי שימושים, הכי בשימוש, ולחייב אנשים להשתמש בכסף דיגיטלי, או להמיר את השדרים שהיו להם לשדרות קטנות יותר. פשוט זה גרם להשבתה כן. של הכלכלה ההודית, כי ההודים הם משתמשים בעיקר בכסף מזומן, או הם עוסקים בזהב. דור, זה לא נראה לך שמשתמשים בהודים כשפני ניסיון? הם בהחלט משתמשים בהם כשפני ניסיון, וכל התירוצים שהממשלה נתנה, למה הם עשו את זה, זה לא מחזיק, לא מחזיק מים. זה אלו סתם הסברים למנוע שימוש בכסף שחור, בשוק השחור, או כל מיני סיבות נגד שימוש לפשע, או סיבות שקרים. מה המטרה פה? המטרה פה זה ניסיון לראות אם הם יוכלו להצליח להרגיל את האוכלוסייה להשתמש בכסף דיגיטלית. למה? יותר שליטה בידי הממשלה והבנקים על הכסף. זאת אומרת שרוצים לשלוט עלינו, על הכסף שלנו, בשביל להציל את הבנקים? בהחלט. כן. זה אסון. זה מה שקורה. זה התופעה העולמית. זה לא שומעים אותך טוב? אני שואלת איך טראמפ יהיה אחראי לזה בצורה כזאת או אחרת, איזה השפעה תהיה לו לפי הדברים של הרב? זה יותר מעניין אותי מה הרב אומר בנושא הזה של טראמפ. הרב אמר לא רק פעם אחת שהנשיא שיעלה לשלטון הוא יאהב את היהודים שנמצאים בארץ ולא יאהב או לא יתמוך כל כך ביהודים שנמצאים בחוץ לארץ בגלות. יש עוד משהו שהרב אמר עוד לפני שטראמפ נבחר, הוא אמר שהנשיא שיעלה יקבל הלם כן. מהמצב הכלכלי בארצות נכון, הברית. נכון. שהוא לא יודע לאן הוא נכנס. הוא יודע. הוא יודע? יודע, הוא יודע עכשיו בכלל. אולי הוא יודע. הוא ידע גם מלפני הרבה זמן, כן? הוא לא טיפש, הוא לא תמים. הוא יודע רק מה, שזה עוד לא נחת, הבום הזה עוד לא הגיע, אז אין מודעות לזה, והוא החברים שהוא אסף לממשלה שלו, הם מוכנים לזה. הם יודעים שזה בדרך. וזה פתיר לדעתך? כי זה יביא את כל הצעות על היהודים, אני מבינה. בהחלט, בהחלט. הוא התנדב מתוך רצון טוב לעזור לארצות הברית לעבור את המצוקה הזאת של פשיטת רגל. הם יעברו פשיטת רגל. באמת? הם יעברו, הם חייבים. אפילו שעכשיו זה נראה מאוד יופורי, פשיטת רגל זה מילה גדולה, תפרט, כן, תפרט כן. עכשיו המצב מאוד, יש אופוריה בארצות הברית, דווקא ההפך ממה שהיה צפוי לקרוא קרה, שהבורסות דווקא
התחזקו, עלו, והמחירים של הזהב ירדו, וזה קרה, התופעה הפוך לגמרי ממה שהיה צפוי, ממה שהרבה פרשנים פרסמו וצפו שיקרה. אז בינתיים האוכלוסייה האמריקאית, אפילו השמאל שלא כל כך, ששונאים אותו, הייתי אומר, שונאים אותו, מוכנים לתמוך בו, מוכנים לתת לו הזדמנות להוכיח את עצמו. והכלכלה באופן מלאכותית מחזיקה מעמד בארצות הברית, וזה ידוע שזה הכל מסיבות של מניפולציות שהבנק המרכזי והבנקים המסחרים עם שיתוף פעולה עם משרד האוצר של ארצות הברית והממשלה, במדיניות של הממשלה, זה עמוק, זה מורכב, אבל הם יכולים להחזיק את האשליה הזאת בחיים עוד קצת זמן, וברגע שהם כבר מתאים להם או לא רוצים, הם ירשו לזה להתפרק. אבל למה הכוונה שטראמפ לא יאהב את היהודים בארצות הברית? כי זו השאלה שקיבלנו. קודם כל, הם היו נגדו. רובם תמכו בהילרי ובדמוקרטים, מפלגת הדמוקרטית. ואז כולם יסבלו בגלל זה. נכון. הוא נקמן, טראמפ. אני ניו יורקי, אני גדלתי בניו יורק, ואני זוכר את האדם הזה עם התוכניות ריאליטי שלו, וגם מלפני. זה לא אדם חלש. הוא לשרוד עם הנדלן של ארצות הברית, ובניו יורק במיוחד, קזינואים. הוא היה צריך להתמודד עם אנשים פריונים וקשים ולא קלים. כן, אבל מה הוא יעשה? כולם שם נולדו, יש להם אזרחות אמריקאית, מחזיקים, מה, הוא יגיד להם לכו הביתה, מה? לא, הרב אמר שזה יהיה באופן אלגנטית, שהוא יגרום להם לרצות לעזוב אפילו בלי שהוא ידחוף אותם באופן פיזית, לא בשום אלימות. המצב יביא את הממשלה, כרגע לא רואים את זה. אבל הממשלה של ארצות הברית תחת שלטון של טראמפ יהיו חייבים להמיס הרבה מיסים על בעלי הון ועל בעלי עסקים ואנשים שהם אמצעים כדי לייצב את המשבר שהגיע. והרב דרך אגב גם השתמש הרב ניר בן ארצי בדיוק תיאר את זה בדיוק ככה, מיסים דרך האף. הוא עשה תנועה כזאת, כן? של האצבע ככה דרך האף. כן, זה היה מצחיק, אבל זה נכון, זה בדיוק מה שיהיה. הם לא יכולים להודיע עכשיו יש הרבה דיבור על זה, יש הרבה, לא רק שמועות, יש הרבה פרשנות, וזה, למי שעוקב אחרי הדבר הזה, זה לא יפתיע אותו שזה יגיע. אבל יש כאלו ששוב פעם, זה עניין של להדחיק, או להתעלם, או לא לקחת את זה ברצינות, או לחשוב שזה מוגזם, או זה קיצוני מדי, הקרובים שלי. אבל אפילו אח שלי שהוא מתמצא, הוא היה בנקאי, ב-JP Morgan Chase, ועכשיו הוא מתעסק בתור נדלן ובעיר, כמו דונלד טראמפ. אז הם לא תמימים, לא טיפשים. אח שלי גם יודע, הרבה זמן הוא כבר עקב אחרי הסיפור הזה, גם עם החוקים שיש גם בארצות הברית עם הבנקים, שגם מרשים להם לגזול או לגנוב או להסגיר את החשבונות, לקחת את הכסף. זה פשוט מחריד מאוד. אז מה שאנחנו בעצם רואים עכשיו, כשאנחנו מדברים על משבר כלכלי, כן. זה שהבנקים מנסים לקחת את הכסף המזומן, כן. ולהפוך את הכסף למעין משהו דיגיטלי כזה. כן, כן. It's called the cashless society in English. It's החברה ללא כסף מזומן. No, a cashless society. זה כבר ידוע במעגלים של התקשורת. ואז אם מישהו מחליט לסגור איזה כפתור או איזה מחשב, אני לא יודעת, כל הדיגיטלי הזה, כל הכסף הדיגיטלי נעלם. אני לא יודעת. זה
אנחנו בשליטה כן. של איזשהו מחשב. נכון, נכון. נכון? נכון, ובאירופה, גם לא לפני הרבה זמן, זה בשנה האחרונה, הם גם החליטו להוציא משימוש את השדר של ה-500 יורו. כן, וסיבות שהם נתנו, זה אותו סיבות שהממשלת הודו נותנת, זה מצחיק. שהם אמרו, ככה הם מנחמים את האנשים, כאילו יש להם כוונות טובות, שהם רוצים למנוע מהעולם התחתון ולהשתמש בכסף הזה לצורך רשלנות או פשע, לא חשוב מה, שימוש בכסף שחור. כן. אז זה התירוץ ש... יש בזה משהו. יש בזה שזה מאוד מנחם, פסיכולוגית. זה מנחם אותך לחשוב שיש להם כוונות טובות. אבל לא. לא, כוונות שלהם הם... אתה אומר כוונות טובות זה שייך לדור לאחרית הימים. לא, אבל רואים גם בהודו, הנה, עכשיו זה קיצוני מדי. שהם השביטו את הכלכלה ההודית, ואנשים פשוטים סובלים מזה. זה רק בהודו או שיש עוד מדינות? לא באופן קיצוני כמו שעכשיו עושים בהודו, זה באמת ניסיון של שפני... היה בשוויץ משהו עם זהב, לא? לא, באוסטרליה, גם אוסטרליה סיטי בנק, גם מסרבת לקבל קאש. קאש, מציעים זהב במקום? לא. לא נותנים להמיר לזהב. כן, בנורווגיה ובשוודיה, בסקנדינביה, הם ממש הופכים להם מה שנקרא cashless society. הם לוקחים הרבה צעדים להרגיל את האוכלוסייה שלהם לא להשתמש במזומנים. וזה גם הופך עכשיו, זה עובר לספרד, זה עובר להרבה מדינות באירופה, מתחילים לקחת כיוון של להרגיל את האזרחים, את האוכלוסייה, לא להשתמש במזומנים. ומה הסיבות מאחורי זה? מה? ריצות על הבנקים. הם לא רוצים שאנשים יתחילו ריצות על הבנקים, כי זה היה כבר, היו כמה מקרים ביוון וגם באיטליה, של כמה בנקים שבאיטליה שהם... למה אתה מתכוון ריצות? ריצות, it runs on the bank. ריצות על הבנקים, יש מה שנקרא כאילו פאניקה. זה פאניקה. שאנשים נכנסים לפאניקה, ריצות אל הבנק. ריצות אל הבנקים. כן. הם הולכים לבנק בכמויות, בהמונים. כן, רוצים להוציא את הכסף. למשוך את המזומנים שלהם. וזה היה צפוי, זה צפוי על ידי הממשלות והבנקים שהמצב הזה קיים, יש פוטנציאל גדול. זה קרה כבר כמה פעמים בבנקים שפשטו רגל באיטליה, והם הבינו, לקחו דוגמה מזה, איך לנסות למנוע ריצות אל הבנקים. יש לנו סימוכין בכתובים? בטח. אתה יכול להביא לנו משהו? אוקיי, יש באינטרנט, בלי בעיות, יש מלא הוכחות לזה. שהכסף כאילו ייעלם? אני ממליץ לאנשים ש... אני אומר את זה נכון, שולטים בשפה האנגלית, לעלות לאתר שנקרא Zero Hedge, שזה אתר שמתמקד בכלכלה העולמית, ועל כל התופעות שאנחנו מדברים עליהן, הם מאוד בקיים. אני אומר את זה נכון, בקיים. כן, בקיים. בקיים, בקיים. You can speak English. אוקיי. From time to time. אוקיי. אז... אנחנו בסדר. הנה, הם מדברים על... כל מה שמתפתח, הם גם מתעמקים בזה, ונותנים לה הרבה יותר... הפרטים לעומק, לא קל לעקוב אחרי השפה הזאת, כי זה לא כל אחד אוהב את השפה של הכלכלה, וזה לא פשוט, אבל יש הוכחות, לא רק האתר הזה, יש מלא אתרים עכשיו שנותנים מידע על מה שבאמת קורה מאחורי הקלעים. עם הבנקים ועם הכספים. וזה גם הגיע לתקשורת המסחרית. הסיפור של הודו הגיע לתקשורת המסחרית. באמת? ומה שקורה גם עם איטליה, כמובן, עם הבנקים של איטליה, זה תקשורת מסחרית גם כן. ראיתי את זה אתמול ביורונוז, עוקב אחרי זה, וגם פרסמו שזה מאיים על הבנקים של איטליה. ההצבעה נגד רנצי מכניס את הבנקים של איטליה לצרות, לעוד יותר לחץ. שאם הם לא מקבלים סיוע, ברגע שהם מתחילים לפשוט רגל או לקשל, זה גורם לכדור שלג של
כל הבנקים. זה כתוב בנבואות? באירופה. שתהיה קריסה כלכלית? באחרית הימים? אנחנו בשלב של גאולה, נכון, דור? כן, בטח, בהחלט. הנה, זה, אם לא בנביאים, יש כאן כמה קטעים של, שאנשים בטח מכירים, אם הם עוקבים אחרי ההתפתחות של, של המצב שלנו בדור הזה. מהתלמוד, מהמסכת סוטה, כן? אחרונים, ראשונים. תלמוד בבלי. אני אקריא לכם את זה, זה בטח שמעתם, או אם לא, אז... אני רואה, איך אומרים, מחדש לכם. אז בעקבות משיחה, שומעים? כן, כן. בעקבות משיחה, חוצפה יסגה ויוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר, ומלכות תהפוך למינות, ואין תוכחת, בית ועד יהיה לזנות, והגליל יחרב, והגבלן ישם, ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר, ולא יכוננו, וחוכמת סופרים תשרח, ויראי חטא ימאסו, והאמת תהיה נהדרת, נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב. הבן אינו מתבייש מאביו, ועל מה יש לנו להישען, על אבינו שבשמיים. אז... איך זה קשור לכסף? כסף, זה מדבר כאן על... והיוקר יאמיר. זה כרגע מדבר על אינפלציה, או מחירים ש, של כל המוצרים מתחילים להתייקר. אנחנו עוברים את זה. עוברים את התקופה הזאת. הכל יקר פה. כן. נכון? הגפן תיתן את פריה, זה אומר לא חסר כלום, אבל יש ניצול, ניצול כאן, לא רק בגלל סיבות שהם אורגנים וטבעים שחייבים לעלות מחירים, יש ניצול של בעלי הון, אנשים שהם רואים מצב שהם they can get away with it, how do you say, הם יכולים, הם מצליחים. כן, מצליחים להתמודד עם זה. ועושים את זה, אז זה מקשה על כולם. אבל זה לא המשפט האחיד מהגמרא שמדבר על מצב כלכלי קשה. זה כרגע המצב שיש, נכון? היוקר יאמיר. אבל יש עוד משפט שמתייחס לקריסה כלכלית, שזה, אני אומר את זה מזיכרון, ואין בן דוד בא עד שלא תכלה פרוטה מן הכיס. שבן דוד זה מלך המשיח. נכון. וידוע לנו, מי שיודע מה צפוי לקרוא בזמן של לפני ביאת המשיח וביאת המשיח, זה שיהיה מפולת כלכלית. באמת? עולמית, כן. קריסה ומפולת כלכלית עולמית. וזה הכוונה של תכלה פרוטה מן הכיס. אז אנחנו מאוד מפחידים פה. יש לך משהו להגיד טוב גם? אוקיי. אז זה... מה צריך הבן אדם היום לעשות? אוקיי. זה קצת, זה מלכודת. זה כן, סוג של מלכודת. סוג של מלכודת. מה אנחנו צריכים לעשות? וככה גם הפרשנים מתייחסים לזה. הם אומרים שאנשים שיש להם הרבה כסף בבנק. הם מלכודת. אני אומר את זה נכון, הם לכודים? כן, הם במלכודת. הרב מציין לקנות נכסים נדלן נכון, בארץ, נכון. אבל אי אפשר להוציא את כל הכסף מהבנקים ולקנות נדלן, כי צריך לחיות. Okay, and so, צריך לחיות, צריך להתפרנס ממשהו. So in the circles, המשכורות נכנסות לבנקים, נכון. הפנסיות, מה קורה? אז כל החסכונות שיש... שיושב ביתר או במצב שאפשר להמיר את זה למשהו יותר נדלני ערכי, אני אומר את זה נכון, value, כן, ערכי, כן, שווה ערך, שווה ערך, שווה ערך למה, לנדלן, זה גם לזהב, לקנות זהב ולשים בבית? זה מסוכן, כן. בארץ ישראל? נכון, in these circles, במעגלים האלו של הפרשנים,
במעגלים של הפרק. רואי צוחק. בסדר, אני מבין, זה לא, זה לא... בגלל זה הרב לא ממליץ על זה. בגלל זה הוא אומר נדלן. בסדר, נדלן, אבל ממה נאכל? ממה נתפרנס? נכון, אז בכל זאת... צריך, מישהו נכנס לבית חולים, צריך חסכונות. צריך, אנחנו מזדקנים... את חייבים לסבול את המצב הזה, אין דרך אחרת. לא, לא יכול להיות מצב ללא... אי אפשר... אז הדרך היחיד זה לקחת סיכון ולהתכונן למצב של הפחתת המטבע או... או בעולם, להפחתות המטבעות של כל העולם. תסביר בבקשה, כי זו מילה מפחידה, הפחתת מטבע. וזה אומר לקנות זהב וכסף. זה, כסף, מתכת? כסף, המטבע, מתכת, כן, מתכת. זה כבר הרבה שנים בתודעה. זאת אומרת שאתה עכשיו יש לך נניח 100,000 שקל בבנק, נניח דוגמה, אתה הולך קונה בזה זהב? וממה אתה אומר חי, ואיך... כן, לא את הכל. לא ממליצים את כל החסכונות. כל הכלכלנים שבתוך, בכיוון הזה שהם נקראים gold bugs, שהם ממליצים על זהב כביטחון נגד התופעות האלו של הפחתות הכספים. וזהב תמיד בטוח? לא רק הפחתות הכספים, שהבנקים גם יסגירו ויגרמו לאנשים... גם להיות בחוסר עונים שהם לא יוכלו להוציא, למשוך כספים ממזומן. זה הדרך האחיד, זה לשים קצת כסף וזהב בצד, או לא כספת בבית. יש, עכשיו בכל העולם יש כספות שהם... אתה יודע שהרבה בנקים התחילו לסגור כספות שלהם? שמעת על זה? נו, אז בבקשה. מה זה אומר? הם לא רוצים שאנשים יחזיקו זהב וכסף בכספות, לפי דעתי. הרבה, שמעתי על הרבה בנקים שאומרים, יש מקום שהוא רק לכספות, תעבירו לשם, הבנק סוגר את הכספות. כן. מוזר. לא, זה לא מוזר. כי הם עושים כסף מהכספות האלה. לא מפתיע אותי בכלל, כי שום דבר לא יהיה בטוח עם הבנקים. אז לא בטוח שהכספות האלו יוכלו להתקיים גם כן. בארצות הברית, אני גם אמרתי לקרובים שלי, אל תחזיקו שום זה בבנק, לא בכספות, לא באף מקום. אתה חושב שזה ישפיע גם עלינו? או שזה רק באירופה? בטח, אנחנו חשופים לכלכלה העולמית. אין כאן חיסון, אין כאן מצב שאנחנו לא נהיה נגועים מזה. הרב אומר שהכל טוב בישראל, זה צריכים להבין... באיזה תחומים הכל טוב בישראל? הכל טוב בישראל נגד תופעות קשות של איתני הטבע, של המלחמות קשות. למרות... גם אנחנו חווינו... כן, אבל אלו לפי דברי הרב, אלו עירורים, אלו... שנבין אם יש לנו אש, עירורים, זה מה שהוא אמר. כן, כן, לצערנו אנחנו לא זוכים כאן ל... המשיח וגאולה על כנפי נשרים, בענני כבוד, ללא נזקים וללא עירורים וללא מכות. יש. והוא הסביר את זה גם מלפני הרבה זמן, שכן יהיו תופעות שאנחנו נראה שלא נאהב. מה אם נביאו? רגע, קודם נשאל את האורחת שלנו אם אנחנו ענינו לה על השאלה. היא הלכה כבר? כנראה נרדמה. אוקיי, אז בוא נשמע שיר ונחזור על לדבר על... אבל הכלכלה, אפשר להרחיב על הכלכלה עוד שעות רבות רבות. בתוכנית הבאה. אין בעיה. כי גם את מה שאמרנו עכשיו צריך האדם לעכל. כן. לאט לאט זה מחלחל, ונעבור לנושא הבא מיד אחרי השיר. נספר לכם קצת על ניבירו. פתאום הוא ארור זה היה
היום לא היה זה חלום הודיעו נראי שראו עבדי עם אחר בחשי ומניאס קבעו עיניי כל עולמי חשך עליי כי לעגו לי ידידיי טובלים אותי טוב שחיכיתם לנו, דליה רזי ודור שמואל, אחדות וגאולה, אנחנו ממשיכים, ולא כולם שמעו, אבל יש איזה כוכב שקוראים לו ניבירו, וואו. והוא מין מערכת מקבילה של שמש ופלנטות, שיש לה חשק להיכנס ויש לה חשק להתנגש עם המערכת שלנו. זה נכון, זה לא נכון. קודם כל נרגיע אתכם. כי הרב ניר בן ארצי אומר דבר כזה, אין שום כוכב שיפגע בכדור הארץ. נקודה. בארץ הקודש לא יקרה כלום, הכל טוב באחריות מעולה. נקודה. באחריות מלאה, סליחה. באחריות מלאה, כן. ארץ ישראל מוגנת ושמורה, יש גאולה ויש משיח שמגן ושומר. בחוץ לארץ תוהו ובוהו וגוג ומגוג,
לגבי הכוכב המדובר בתקשורת, לא יקרה כלום בארץ, רק מעט חצץ וחול. הכל זה בדמיון של האנשים. אני שואלת אותך שאלה. כן. ההפוך על הפוך, כי אני מכירה כבר את הרב ניר בן ארצי. הוא אומר דבר כזה, בארץ ישראל יהיה רק חצץ. נכון. אז מה יהיה אצל אחרים? כן, כן. הוא תמיד אומר מה יהיה פה, נכון. אבל הוא לא אומר מה יהיה שם. נכון, רק צריכים לקרוא בין השורות. הוא אומר שבחוץ לארץ טוב עבור וגוג ומגוג. ואני עוקב אחרי הרב לא פחות ממך, ואפילו הייתי אומר... אין יותר ממני. ואני מקשיב לשיעורים שלו עם הרבה הרבה התלהבות וריכוז בכל מה שהוא אומר. והוא תיאר כמה פעמים לא, את היום של המלכת מלך המשיח. כמה שזה נשמע וואו, כזה פנטסטית. אז מה זה נביאו? הוא אמר קודם כל שביום בורא עולם ימליך את מלך המשיח בפרסיה. כל העולם ירעד לכמה שעות. נמלא. לא רק פעם אחת הוא אמר את זה. ואני מרשה לעצמי לחזור על המילים שלו, כי בסך הכל זה מה שהוא אמר. אני זוכר שזה מה שהוא אמר. כל העולם ירעד. לא, הוא אמר לכמה שעות טובות. מה פתאום? 15 יום? רעידות, רעידות, רעידות. 15 יום נרעד? לא 15 יום, הוא אמר כמה שעות, אני זוכר שהוא אמר עניין של כמה שעות שהעולם כולו ירעד. ויהיה חושך. וזה יכניס פחד ואימה לאנשים בכל העולם. ולפי מה שמסבירים על התופעה של המערכת נבירו, זה לא רק כוכב, זה כוכב ומערכת כוכב. שכבר רואים את זה ומצלמים את זה, ולא צריך את נאסה בשביל זה. It's called a binary solar system. וואו. זה תמיד, זה חלק מהמבנה של המערכת שמש שלנו, אבל זה לא מופיע, זה רק מופיע כל כמה אלפי שנים. הם אומרים כל 3,600 שנים. וזה מופיע גם בנביאים, נכון? כן. כן, זה יש שעיהו יש אומר? לא, זה בתורה בעצמה, בתורה בעצמה. כן. בעצמה? זה קשור לכוכב כוכב יעקב, דרך כוכב מיעקב. זה גם בצופן התנכי שרב ידוע באינטרנט, ביוטיוב מפרסם הטבלות שמגלים בצופן התנכי שמקשר את התופעה של ניבירו לרב מתתיהו גלזרסון, בוא ניתן לו את הקרדיט. אני אוהבת אותו. אדם נחמד מאוד, כן. אתה יודע מה, בינינו, נראה לי שאפשר לעשות שם בטבלאות האלה מה שרוצים. כן, אני... כי הכל הם מוצאים תשובה לכל דבר. אובמה הם מוצאים שם, על הניבירו. לא, אבל ברגע שאת לא... את לא רק מסתמכת על מה שהוא מפרסם, דרך הסרטונים שלו, ואת בודקת את זה בעצמך, זהו. אז זה כבר עם חותמת, עם סמכת. את ראית בעיניים. סליחה. אני זוכר שהחברים שלי, שגם חזרו בתשובה, אני הייתי גר בקיבוץ לתקופה, והם חזרו בתשובה, והייתי עושה שבתות איתם, נחמד מאוד, איזה לפני הרבה שנים. לפני איזה עשר, גם שהגעתי לארץ, הם פתחו את התנך, והפנו אותי לספר יחזקאל, ופרק למד חטא, אם אני לא טועה, אני הולך לפי זיכרון, היינו יכולים למצוא... סלח לך על הפרק. כן, זה מדובר על מלחמת גוג ומגוג, זה מדובר על נשיא גוג, ראש משך ותובל, וזה היה בדיוק לפני שאובמה עלה לשלטון. אז זה כבר ידוע בעולם הדתי, המידע על הצופן שרומז על אובמה כנשיא גוג, ראש משך ותובל, השם שלו מופיע שם. ואת זה בדקתי בעיניים וספרתי כל עוד. ואני רציתי לראות שהם הייתי עם החברים שלי, זה נכון, זה לא נכון. הם הראו לי את זה, חזרתי על זה כמה פעמים עד שאני הייתי בהלם. וזה היה לפני 8-9 שנים, משהו כזה, לפני שהוא עלה לשלטון, שהוא עוד היה במרוץ לשלטון.
אז משם אני הבנתי, יש משהו בזה. וגם הרבה זמן לפני פרסמו את הצפנים בתורה. זה כבר היה, שעוד הייתי בארצות הברית, היו כתבו ספרים על זה, שיש צפנים בתורה. אז תלוי כמה, כמה אכפתיות, כמה רצון, איך אומרים, רציניות אתם רוצים לייחס ל... כמה רצינות אתה מייחס לזה? המון. באמת? כן. אני רואה שזה הכל נכון. זה, איך אומרים, מתמיד. זה מתמיד. כמו שהרב. It's very consistent. זה, יש מתמיד, אני אומר את זה נכון? כן, כן. חוזר על עצמו. זה מוכיח, זה מוכיח את עצמו. במה זה מוכיח? עוד לא נפל כלום. לא, לא. על כל הנושאים ועל כל התופעות, יש התמדה כאן, כשזה מוכיח את עצמו. ובאמת... ומה הצופי? מה הצפי? שהוא יתנגש במה? במערכת השמש שלנו? לא, אין שום התנגשויות. דרך אגב, אתה יודע שבאחרית הימים לא תהיה שמש, זה משהו אחר. נכון, והרבה אסטרונומים ופרשנים שמדברים על התופעה של המערכת הזאת, זה שוב פעם, זה לא רק כוכב, זה גם פלנטות וירחים. וכבר תיעדו את זה בכל העולם, יצילמו את זה הרבה אנשים פשוטים, ממוצאים, ודרך אגב, יש הרבה... לזוהר לומר על התופעה הזאת. מה אומרים בזוהר? יש הרבה פסוקים בזוהר שאם נצליח, אני כתבתי כתבה באנגלית, זה יתורגם גם לעברית. מה שם הכתבה? באתר של האחדות וגאולה. אחדותוגאולה.com Nibiru, yes or no. יש טלפון, רגע, נראה מי רוצה אותנו. שלום. וברכה. עם מי אנחנו מדברים? אני אדבר בעילום שם, אני מעדיף ככה. וואו, אנחנו... אני אספר משהו בעקבות... תראה, לצורך העניין שמי הוא דוד אברהם. אוקיי, נעים מאוד. נעים מאוד. רציתי קצת לספר. בבקשה. אני מכיר את הרב לא מעט שנים. רציתי לספר... אפשר לספר משהו ככה שחוויה שהייתה לי עם הרב? בטח, מה, אנחנו נשמח. כל מה שקשור ברב, קודש או קודשים. טוב, אז ככה, אני אספר. לפני הרבה שנים הכרתי את הרב. כן. והגעתי מחול, הייתי צריך להתחתן. וכשצריכים להתחתן, ניגשים אל הרב, לשאול שאלות בעניין. אני מאוד מתרגש, זה... לא יוצא לי הרבה ככה לדבר על הרב בפורום כזה, וזה מרגש מאוד. וכשהגעתי ללשכת הרב, והרב היה עסוק, חשבתי שאפשר להגיע ככה ישירות, אמרו לי, תשמע, זה לא עובד ככה, צריך לקבוע תור, תור מסודר. אז החלטתי להעביר שאלה, והעברתי שאלה אל הרב. אמרתי לו, הרב, אני עומד להתחתן. ועשינו מה שהעוזר של הרב אמר, לחלק הזמנות, לדעת את המינימום פרטים כדי להתקדם הלאה, ואחרי זה את השאלות הרציניות העברנו לרב. השאלה הרצינית הייתה, האם אנחנו, אנחנו זוג צעיר, אין לנו את האמצעים, מה שנקרא, לבוא לחתונה ככה ולהתחתן, מה שיהיה, ונעזרנו בעצתו של הרב. שאלנו את הרב, הרב, האם הרב יכול לעזור לנו? והגענו בבקשה, כמה מקומות להזמין לחתונה? פיזרנו בטבע 400 הזמנות. מצב הוא נתון. האם הרב יוכל להגיד לנו כמה הזמנות נוכל להזמין? כמה אנשים? והרב נתן תשובה. אם אנחנו עושים חשבון, 400 הזמנות, ההיגיון אומר, 800 איש, פוס כמה ספר, וקדימה. הרב אמר, 260 פלוס 50 ספר. עכשיו, אנחנו מכירים את הרב, אין טעויות, אבל עשיתי משהו אמר. עד כדי כך הוא מדייק? כן. ומה הדבר הבא שעשיתי, זה התקשרתי לבעל האולם, שכבר אמרתי לו על כמות הזמנות לפני כן, שאני חושב שצריך להיות. שזה כמובן, כמו שאמרתי לך לפני כן, בסביבות ה-800, אבל כדי להשיג את ה... באמת, כמה צריך להיות, חייב שאלת רב. ושאלתי את הרב, אמרת 260 פלוס 50 ספר. כשתשבתי לבעל האולם, ואמרתי לו, שהוא למעשה הוא מהאזור של הרב,
אמרתי לו את העניין, אבל הוא אומר לי, תשמע, אתמול אמרת לי את הכמות הזאת, איך פתאום אתה אומר לי כמות כזאת? אמרתי, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך, תעשה מה שאתה רוצה. אני שאלתי את הרב שלי, הוא אומר לי, מי זה הרב שלך? אמרתי לו, הרב ניר. אז הוא אומר, למה לא אמרת לי לפני כן? אמרתי לו, לא ידעתי את זה, וזו התשובה. אז הוא אמר לי, בסדר גמור, סגור העניין, סידר את העניין הכמות של המנות, וכמובן הגענו לחתונה, ברוך השם, הייתה חתונה יפה, ובחתונה עצמה, ברוך השם, הגיעו 260 חבר'ה. לא הצלחנו לפתוח שולחנות ספייר, ברוך השם, והכל היה מצוין. מדהים. זה סיפור קטנטן. אם אני, בעזרת השם, אני אזכה ככה מדי פעם מלעלות ולספר, יש הרבה סיפורים יפים. איזה יופי, זה נהדר שאנשים שמכירים את הרב יעלו ויספרו על חוויה תוך כדי השידור. נתת לנו רעיון מעולה והמון המון תודה. תודה רבה לכם, שיהיה לכם בהצלחה. תודה, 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 תודה רבה גם לך. יישר כוח גדול, כל טוב. תודה, כל טוב. ביי. אז אנחנו ממשיכים עם דרור וכוכב נבירו. כן, אז... יש הרבה חומר למחשבה בנוגע לנושא הזה. זה שוב פעם עניין אישי של כל אחד לחקור את הנושא הזה ולהגיע למסקנות שאתם תרצו להגיע אליהם. אני, אחרי שעקבתי מספיק אחרי הנושא הזה וחקרתי את הנושא הזה הסתכלתי על מספיק סרטונים שהיו גם סרטונים מבוימים וסרטונים שקרים. זה הבעיה בכל הנושא הזה. התופעה הזאת, כולם בעולם, הרבה אנשים פשוטים, ממוצעים, מסריטים את התופעה הזאת ורואים את זה. רואים פשוט שמש נוספת, נכון? נכון, וגם כוכבים וגם פלנטות וכל מיני תופעות משונות. וזה, יש פסוקים על זה בזוהר. מה הפסוקים? בוא נסיים עם הפסוקים, כי דרור כבר רוצה שנעוף לי פה. רגע. וואי, אני לא יכול לעלות את זה על המחשב. אתה יכול, רק שנייה. אני פשוט לא הקלטתי, לא התפסתי לכם את זה. הנה, בבקשה. רגע. אנחנו כבר גולשים מעבר לזמן שלנו, ואיך חלפו להן שעתיים? זאת אומרת, שעה וחצי. זה פשוט מאוד בגוגל. תכניסו את המילים זוהר ונבירו. ומה אומרים בזוהר? תקבלו הרבה מידע על זה. הנה, תרגמו את הפסוקים לאנגלית. אפשר למצוא את זה כמובן גם עם תרגום מארמית לעברית. דרך אגב, יש רב מאוד ידוע כאן בארץ בשם דניאל אסור, שהוא היה שחקן בהוליווד. הוא ניסה את המזל שלו בהוליווד, לא מצא את עצמו שם, חזר לארץ, חזר בתשובה ונהיה רב. והוא מתייחס לזה גם עם הרבה רציניות, הוא מפרסם את העניין הזה הרבה. ויש עוד אחד שאני... זה לא הרב הזה שם. רק מה זה? מה זה? תסגרי את הווליום. תסגרי פה את הווליום. איפה הווליום כאן? הנה, סגרתי את הווליום. בבקשה. אוקיי. אז אחד בשם... זה מה שנקרא פספוסים בשידור חי. תמר יונה. זה אחד שעשתה גם כאן רדיו והתייחסה לזה ברדיו. ויש את נביאה, הרב נביאה. נביאה קוראים לו? יש את... אנחנו מעלים תמיד בחדשות. הוא גם מדבר על נבירות. יש אחד גם בשם אלון ענבה. ענבה. הוא גם היה חילוני. טוב, לא נספיק הכל היום. אז רק נגמור עם הפסוקים של הזוהר. נותרו לנו שתי דקות. אוקיי, אז אחד מהפסוקים כאן זה בזוהר בשמות... זה כתוב כאן באנגלית, אני אקריא, אכפת לכם שאני אקריא באנגלית. One awesome star will awaken in the middle of the firmament like Argamon. Argamon is like red rust. And that's זה דרך אגב הצבע של נבירו. Flaming and sparkling in the day, in the eyes of the whole world. שכל העולם יראה את זה. A flame of fire will rise on the north side in the midst of the firmament, and these will stand one opposed to the other for 40 days.
and the star and the flame will make war in the eyes of all. אז בוא תתרגם, כי יש כאלה שישארו עם הסקרנות הזו. זה אומר שזה יופיע, אנשים בכל העולם יראו את זה, זה יופיע עם עוד כמה פלנטות. והם ילכו מכות, כאילו. וזה יראה כאילו, כן, במלחמה. ומי ינצח? זה לא שזה מנצח, לא מנצח, זה תהליך. זה יהיה בהמלכת מלך המשיח. ושום דבר לא מתנגש בשום דבר כאן, שאנשים יבינו. זה הרב מתייחס לזה כדימיון, זה דימיון. אין כאן התנגשויות של שום פלנטה עם פלנטה, או דברים דמיונים כאלו. אבל מתיאורים יש. מתיאורים יגיעו. מתיאורים כבר התחילים. אבל אנחנו נראה את הדבר הזה קורה בשמיים, את המלחמה הזאת. כבר רואים את זה. את המלחמה עוד לא רואים. רואים שהם מתכוננים למלחמה. כן, רואים את כוחה, כל מיני כוכבים צבעונים גם כן שמופיעים פתאום. וירחים שגם מופחית. מדהים, באנגלית זה נשמע יותר מופחית, אתה יודע? אני לא עם שום כוונה להפחית כאן, זה רק חלק מהתופעה ש... אנחנו חייבים לסיים, יכולנו לדבר עוד שעה. ניפגש כאן בשבוע הבא עם הנאצי מנטוב, ונדבר גם על נושאים מדהימים. אז שיהיה לכם המשך יום מקסים, ושבוע הבא, באותו יום, באותה שעה, ועם איזה שיר אנחנו מסיימים? טוב, רואי... תזרום. אופרה חזה, אופרה חזה. משהו שקט ומרגיע, לא מפחיד. כן, ולא לפחד מכלום, יש אלוהים בשמיים ומשיח בדרך להתגלות. אמת, אמן. אמן, בעזרת השם.